גם אין יותר. אם אדם האחר מנסה לתקשר במילים משחרר ונתקף, בן אדם מדבר ואז מיד מצטער, כי הוא חשב ושיער, זה שיער וזה לא ונתרף. בן אדם פה לדעה ומיד פה לדמעה, כי מתברר הוא טועה, לא רק זה, גם זונה בן זונה. בן אדם אומר משפט חצי שנייה אחרי משפט, כסקסיסט, נרקיסיסט, אליטיסט, והולך לתקרה ונתלה. אתה לא מכיל ואתה לא מקבל, רק שופט אנשים ומתחיל לקלל וכועס עליהם, בלי בראי להסתכל. סליחה, אתם לא מכיל ואתה לא מקבלת, חשים נאורים באנושות מדרדרת, כנראה שלטעות זה לא אנושי או כמעט. אדם מדבר עם אדם האחר, מנסה לתקשר ומילים משחרר ונתקף. אדם מדבר ואז מיד מצטער, כי הוא חשב ושיער, זה שיער וזה לא ונתרף. בן אדם כותב שורה ונקלט כמישורה, ואת הפירוש אין לדעת, כי הסבר לא מתקבל על הדעת. בן אדם פה לדעה ומיד פה לדמעה, כי מתברר הוא טועה, לא רק זה, גם זונה בן זונה. ונקלט, אתה לא מכיל ואתה לא מקבל, רק שוחט אנשים ומתחיל לקלל וכועץ עליהם, דיבר אי להסתכל אחת. אתם לא מכיל ואתה לא מקבלת, חשים נאורים והאנושות מדרדרת, כנראה שלטעות זה לא אנושי או כמעט. What the fuck? חשב ושיער, זה שיער וזה לא ונתרף. אני הבן אדם וגם אני בן אדם, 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 אני הבן אדם וגם אני בן אדם. אתה לא מכיל ואתה לא מקבל, רק שופט אנשים ומתחיל לחלל וכועס עליהם, דיבר ראי להסתכן שכחת. אתם לא מכיל ואתה לא מקבלת, חשים נאורים והאנושות מדרדרת, כנראה שלטעות זה לא אנושי או כמעט. What the fuck?